ברוכים הבאים למסלול AI במערכות הנדסיות. אני רועי פאן, ואיתי לורנס עממה, שנינו מהנדסי יישומים בחברת סיסטמטיקס בתחום הבינה המלאכותית, ובהרצאה הזו נזכור בקצרה את עולם ה-AI ונציג כמה מהחידושים המשמעותיים בסביבת MATLAB, בהקשר של Machine Learning, Deep Learning ו-Reinforcement Learning. בהמשך המסלול נתעמק עוד יותר בנושאים השונים, ונבין מה גרם לחברת המחקר והייעוץ בטכנולוגיית המידע גרטנר להכריז על סביבת MATLAB בתור פלטפורמה מובילה בתחום. ניתן לראות בצד ימין את הניתוח שביצע גרטנר, אשר מייעצת באופן אובייקטיבי לכ-15,000 חברות ברחבי העולם. לאחרונה, אגב, MATLAB נבחרה כסביבת Machine Learning מובילה גם על ידי חברת המחקר IDC, שמעסיקה מעל 1,100 אנליסטים ברחבי העולם, וכן היא נבחרה כמובילה בתחומי ה-Machine Learning וה-Predictive Analytics על ידי חברת המחקר Forrester, שמעסיקה גם היא מעל 1,400 איש. נתחיל בלעשות קצת סדר בטרמינולוגיה. AI, או בינה מלאכותית, מוגדרת בתור כל טכניקה שמאפשרת למכונות לחקות בינה אנושית. Machine Learning זה סוג של טכניקות של בינה מלאכותית שמבוססות על למידה ממידע קיים. כלומר, מדובר בשיטות סטטיסטיות שמאפשרות למכונות ללמוד מתוך מידע כיצד לבצע משימות. ובתוך העולם הזה של Machine Learning יש את התחום של Unsupervised Learning, ששם אין לנו מידע עם לייבלים, ואנחנו פשוט מחפשים דפוסים טבעיים במידע שכן יש לנו. לדוגמה, יש לנו נתונים של כל מיני מדידות שבוצעו על פרחי אירוס, ואנחנו רוצים לבצע קלאסטרינג של הפרחים השונים למספר מסוים של זנים. או שיש לנו את התמונות שאתם רואים בצד ימין של המסך, ואנחנו רוצים לקבץ יחד אובייקטים דומים לאותה קבוצה, כלומר אנחנו רוצים שהמחשב ימצא לבדו לאילו אשכולות משתייכות התמונות, ובמקרה הזה נקבל את אשכול המכוניות ואשכול הטילים. בסופרוויזד לרנינג יש לנו מידע שהוא לייבלד, ואנחנו רוצים לבנות מודל חיזוי. אם הפלט הוא רציף, למשל טמפרטורה או זווית, אז זה נקרא רגרסיה. ואם הקלאסים במוצא הם בדידים, כמו כלב או חתול, אז זה נקרא סיווג. בצד ימין ניתן לראות דוגמה לבעיית סיווג, בה נמדדו כל מיני מדדים רפואיים, ועל סמך הנתונים הללו נבנה במטלאב מודל סיווג שמאפשר לקבוע אם אדם מסוים סובל מבעיית לב או לא. Deep Learning זה סוג של Machine Learning שבו חילוץ הפיצ'רים מתוך הדאטה לא מבוצע ידנית על ידי המשתמש, אלא אוטומטית על ידי המחשב. כלומר, מדובר פה בלמידת מכונה מקצה אל קצה. Deep Learning מצריך הרבה דאטה, והוא יכול להיות מונחה, לא מונחה או חצי מונחה. הדוגמה שרואים כעת, שהוכנה בעזרת MATLAB, היא דוגמה לסגמנטציה סמנטית, כאשר בעזרת רשת נוירונים עמוקה שהומנה בעזרת הרבה דאטה, כל פיקסל שמזוהה ששייך לקלאס של הכביש נצבע בירוק, וכל פיקסל שמזוהה כשייך לקלאס של כלי תחבורה נצבע בכחול. אפשר גם להשתמש בדיפ לרנינג כדי לבצע סיווג של אותות חד-ממדיים, למשל לאמן רשת שתדע לקבוע מה הפעולה שאדם מבצע, על סמך מדידות של תאוצות בצירים שונים. גם זו דוגמה שהוכנה בעזרת MATLAB. דוגמה אחרת, שהוכנה גם היא בעזרת MATLAB, מאפשרת לאמן רשת נוירונים עמוקה לגלות בתמונה אובייקטי עניין מסוגים שונים, למשל מסכה. אפשר לסמן אותם ולציין את מידת הביטחון בכל גילוי. כפי שניתן להתרשם, הגילוי מתבצע בדיוק רב ובמהירות גבוהה. מרכיב אחרון שנשאר לדבר עליו הוא תחום ה-Reinforcement Learning. Reinforcement Learning זה סוג של Machine Learning שבו באמצעות ניסוי ותהייה מוצאים אלגוריתם אופטימלי לפתרון בעיה. באופן מעשי, יש סוכן, והאינטראקציות שלו עם הסביבה שלו נבחנות וזוכות לתגמולים חיוביים או לקנסות, וזה מה שמאפשר לסוכן ללמוד התנהגות רצויה או לבצע משימה בדרך מיטבית. למשל, במקרה של משחק המחשב הוותיק שמוצג בצד ימין למעלה, הסוכן למד שמאוד משתלם לייצר מנהרה ולהשחיל דרכה את הכדור, מה שיבטיח הריסה של הרבה בריקס ויקטין את הסיכון לפסילה. אבל כפי שניתן לראות בצד ימין של המסך, היישומים של Reinforcement Learning יכולים להיות הרבה יותר מעניינים, כמו למשל ללמד רכב אוטונומי כיצד לנסוע, או כיצד לבצע עקיפה, או ללמד רובוט כיצד ללכת. וכאשר הבעיות האלה של תכנון בקרים או מערכות קבלת החלטה אוטונומיות נהיות מאוד מורכבות, אפשר להשתמש גם ברשתות נוירונים עמוקות כדי לתכנן ולאמן פוליסיז, ואז זה כבר נקרא Deep Reinforcement Learning. אז מה התחדש בסביבת MATLAB בתחומי ה-Machine Learning, ה-Deep Learning וה-Reinforcement Learning בשנים האחרונות? לורן, אלייך. Machine Learning מאפשר שליטה גבוהה על המודל וההבנה שלו, מצד שני, לעתים רבות נדרשת עבודה מאוד קשה להגיע למודל האופטימלי. אז מה אם אני אומרת לכם שבמטלאב התהליך הזה יכול להתבצע בצורה אוטומטית?
אחד החידושים המשמעותי ביותר במטלה בתחום המשינג לרנינג הוא AutoML. AutoML מאפשר לכם לקבל מודלים אופטימליים בשלושה שלבים בלבד. דבר ראשון, נחלץ פיצ'רים מהדאטה שלנו, לדוגמה מסנסור, בצורה אוטומטית באמצעות Wavelet Scattering. בשלב הבא, מטלה מציעה מגוון פונקציות לבחירת פיצ'רים על מנת להפריט את הכמות שלהם ולשמור רק את המשמעותיים ביותר. ולבסוף, MATLAB מבצעת אופטימיזציה של כל אחד מסוגי המודלים ומחזירה את המודל הטוב ביותר. אז בואו נעבור על כל אחד מהשלבים ביחד. החל מגרסת 18B ניתן להשתמש ב-Wavelet Scattering לחילוץ פיצ'רים גם עבור סיגנלים וגם עבור תמונות, ושיטה זו מבוססת על Deep Learning. אז מה הכוונה? ברשתות CNN שאנחנו מכירים, ישנה ארכיטקטורה נפוצה של שכבות על גבי שכבות שחוזרות על עצמן. מה שגילו כי לאחר האימון, המשקלים שמתעדכנים עבור השכבות הראשונות לא נוטים להשתנות בצורה משמעותית, גם עבור דאטה שונה. ולכן נחשוב על השכבות הפנימיות של הרשת כאל מיין פיצ'רים מקובעים, הרי הרשת לומדת מהנתונים שלנו מהם המאפיינים הרלוונטיים לאפיון. הרעיון הוא, במקום לאמן אותם כל פעם, למה שלא נקבע את הפילטרים האלה, מאחר וגם ככה הם לא משתנים בצורה דרסטית במהלך האימון. מכאן נעבר הרעיון של Wavelet Scattering. פילטרים של Wavelet מאוד דומים לאלה שנלמדים ברשתות נוירונים. וכעת, ברגע שיש לנו את הפיצ'רים האלה, נוכל להכניס אותם כאינפוט למודל שלנו. הגישה הזאת הופכת את המודל לפחות מורכב, יכולה להקל על הדרישות לגבי כמות הנתונים ומורכבות המודל, ומאפשרת חילוץ פיצ'רים הרלוונטיים מהנתונים. אם נריץ את זה על הסיגנל שלנו, נקבל מאות פיצ'רים איכותיים באופן אוטומטי. Wavelet Scattering מחלץ בדרך כלל מאות פיצ'רים מהסיגנל או מהתמונה, ולכן זה לא משהו שמערכת Embedded יכול להתמודד איתו, לכן נעבור לשלב הבא, כלומר שלב של Feature Selection. בחירת פיצ'רים מבוצעת בדרך כלל על מנת למנוע אוברפיטינג או על מנת לצמצם גודל של מודלים גדולים, כך שיתאימו למכשירי אמבדד ומוגבלים בזיכרון ובכוח מחשוב. באופן כללי נרצה לבחור את הפיצ'רים המועילים ביותר למודל. במטלאב ישנן שיטות רבות זמינות לבחירות פיצ'רים באופן אוטומטי לפי סוג הבעיה וסוג הדאטה. ניתן לראות כאן טבלה מצומצמת לדוגמה. הפונקציה שנבחר תיתן לכל אחד מהפיצ'רים ציון עד כמה הוא צפוי לתחום למודל, וכעת אנחנו צריכים להחליט בכמה פיצ'רים כדאי לנו להשתמש. נייצר גרף ממוין עם דירוג החשיבות של כל אחד מהפיצ'רים, ונבחר את הכמות המינימלית שאחריה התחומה למודל כבר לא משמעותית עבורנו. בדוגמה זו, הגרף מצביע על כך שכ10 פיצ'רים מהווים את התחומה המשמעותית ביותר למודל. לאחר בחירה של מספר מצומצם של פיצ'רים, נוכל להמשיך לשלב השלישי, אימון המודלים השונים וזיהוי המודל בעל הביצועים הטובים ביותר. אבל איזה מודל, עם איזה פרמטרים? אין מודל אחד שיכול להתאים, יש עשרות אפשרויות. בנוסף, כיוונום היפר פרמטר ידני דורש ניסיון מומחה, כללי אצבע או זמן רב לאימון וחיפוש של פרמטרים רבים. במטלאב יש שתי פונקציות שמחזירות את המודל האופטימלי ביותר. פונקציה Fit C Auto מגרסת 20A לבעיות קלסיפיקציה, ופונקציית R Auto מגרסת 20B לבעיות רגרסיה. הפונקציות האלה מריצות כל מודל, מבצעות אופטימיזציה של ההיפר פרמטר באמצעות אופטימיזציה בייסיאנית, ומחזירות את המודל הטוב ביותר. בפועל זה עשוי לקחת מאות איטרציות על מנת להתכנס למודל האופטימלי ביותר, ולכן ניתן להאיץ את הביצוע באמצעות הרצה על מספר ליבות, במחשב המקומי, או על באמצעות ענן. בלמידת מכונה מסורתית, מאמנים ובודקים את המודל שלנו על דאטה מתויג שקיים. ולאחר מכן מטמיעים אותו בענן או במערכות אמבדד השונות. עם זאת, אם הדאטה משתנה, צריכים לאמן את המודל מחדש. ב-20B ניתן להשתמש בשיטה של למידה מצטברת או למידה מקוונת, המאפשרת לאמן מודלים של רגרסיה לינארית או סיווג בינארי על תצפיות נכנסות מנתוני סטרימינג ולבצע הערכת ביצועים באופן רציף ובזמן אמת. ניתן ליצור מודל של רגרסיה לינארית או סיווג בינארי בשתי דרכים. המרה מודל שכבר מאומן באופן מסורתי למודל מצטבר על ידי העברתו באמצעות פונקציה Incremental Learner.
אימון מודל מצטבר ישירות מהזרמה של נתונים באמצעות פונקציות של Incremental Classification Learner. חידוש נוסף בעולם המשין לרנינג, בגרסת 20B ניתן לאמן מודלים של למידת מכונה על נתונים שתויגו חלקית. הפונקציות Fit Semigraph, Fit Semiself מאפשרות לאמן מודל על בסיס הדאטה המתויג והדאטה הלא מתויג, כאשר החלק הלא מתויג של הדאטה מתויג באופן אוטומטי על ידי הפונקציות על בסיס החלק המתויג של הדאטה. הפונקציות מחזירות את המודל, את התיוג האוטומטי החדש ואת התוצאה של הפרדיקציה של המודל עבור כל אחד מהדוגמאות. בנוסף ליכולות החדשות שהתווספו בגרסאות האחרונות במטלאב, החל מגרסת 20B ניתן לשלב מודלים של SVM בסימולינק על ידי שימוש בשני בלוקים חדשים, Classification SVM ו-Regression SVM, במקום להשתמש בבלוקים MATLAB Function. סביבת סימולינק, שלמי שלא מכיר, זו סביבה גרפית אינטראקטיבית למידול, סימולציה וניתוח של מערכות דינמיות שיושבת על MATLAB. בנוסף לאימון המודלים בסימולינק, ניתן לייצר קוד C באופן אוטומטי מתוך סימולינק. לסיכום, ראינו היום הרבה חידושים בתחום המשין לרנינג שעוזרים לנו לעבוד פחות קשה ולקבל את הביצועים הטובים ביותר. אז אלה החידושים על הגרסאות האחרונות בתחום של משין לרנינג. מעבירה עכשיו את הזכות דיבור לרועי שיסביר מהם החידושים בתחום של דיפ לרנינג. בתחום הדיפ לרנינג נוספו בשנים האחרונות עוד ועוד יכולות לסביבת מטלאב, ואפשר לראות פה את העיקריות שבהן, תכף גם ניכנס יותר לעומק של חלק מהן. כל היכולות שמופיעות פה, יחד עם כל אלה שלא, הופכות את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר. עם MATLAB לא חייבים להיות מומחי Deep Learning כדי להגיע לתוצאות מרשימות, אבל כמובן שאם אתם מומחים, אז תוכלו לאמן ב-MATLAB גם רשתות מתקדמות. העושר שקיים היום בסביבת MATLAB בתחום ה-Deep Learning הוא עצום, ובעזרתה ניתן היום בצורה קלה ומהירה לבנות רשתות Deep Learning, לערוך אותן, לטעון אותן, לאמן, לדבג ולעריך את הביצועים שלהן. אפשר לעשות זאת עבור מגוון תחומי יישום. עיבודות, מערכות תקשורת, עיבוד וידאו, עיבוד תמונה, אודיו, ניתוח טקסט, לידאר וכו'. ואפשר אפילו להמיר בצורה אוטומטית את הרשתות ואת שאר האלגוריתם לקוד C++ או CUDA או HDL יעיל. הכל מתועד היטב, יש מגוון סרטוני הדרכה, ומעל 200 דוגמאות מוכנות כבר מחכות לכם. ראו למשל את ה-Deep Network Designer, שהתווסף לפני כשנתיים וחצי, ומאז לא מפסיק להשתדרג. האפ הזה מאפשר לטעון בקלות מודלים מאומנים מפורסמים כמו VGG, ResNet ו-SqueezeNet בלחיצת עכבר. הדברים תקפים גם לגבי מודלים מאומנים אחרים, כולל כאלה שלא פותחו בסביבת MATLAB. הממשק מאפשר להציג את המודלים ולערוך אותם בקלות לצורך ביצוע Transfer Learning, וכן הוא מקל על בנייה של מודל חדש מ-0. ממשק המשתמש האינטראקטיבי הזה גם מאפשר ניתוח אוטומטי של מודלים ומציאה של בעיות בהם. אפשר לעזר בממשק כדי לנהל את הדאטה וגם לבצע אוגמנטציות. אפשר להגדיר איתו את הגדרות האימון, ואז לאמן את הרשת תוך כדי צפייה בגרף שמתאר את התקדמות האימון. בסיום ניתן לייצא את התוצר המאומן אל ה-Workspace ולקבל בצורה אוטומטית קוד MATLAB שקול, אותו קוד שהיה צריך לכתוב אם לא היינו משתמשים באפ. אפ שימושי נוסף הוא Experiment Manager, ממשק ניהול הניסויים שלנו שנוסף בגרסה לפני האחרונה. הכלי הזה עוזר לחקור בקלות מגוון ארכיטקטורות והיפר פרמטרים, על ידי זה שניתן בעזרתו להגדיר כל מיני תרחישי אימון. הוא מאפשר להריץ מספר אימונים במקביל, תוך כדי עקיבה אחר ההתקדמות שלהם. אפשר בעזרתו להגדיר מטריקות הערכה מותאמות אישית. אפשר לעזר בו כדי להשוות בין הניסויים השונים. ניתן להשתמש ב-Bayesian Optimization במקום סתם לסרוק Hyperparameters. ובסוף אפשר לייצא את המודל שני ואת הביצועים הטובים ביותר. כל זאת מבלי לכתוב יותר מדי שורות של קוד. תיוג של מידע הוא דבר שנחוץ לכל משימה של Supervised Learning.
ממשקי הלייבלינג שנוספו למטלה בגרסאות האחרונות הם עתירי יכולות והם חוסכים זמן רב למשתמשים בהם, ובמיוחד הם מנצלים את יכולות האוטומציה שלהם. יש היום במטלה ממשקי תיוג עבור כל מיני סוגים של דאטה. הדאטה יכול להיות קבצי אודיו או אותות חד-ממדיים אחרים, או ליידר, ותכף נתייחס לזה, אבל קודם נדבר על ממשקי התיוג עבור וידאו ותמונות, כולל תמונות ענקיות ונפחים. בצד שמאל רואים את ה-Image Labeler שמיועד לתיוג תמונות, ולמטה זהו ה-Video Labeler שמיועד לרצפים של תמונות או וידאו. לשני הממשקים האלה יש יכולות אוטומציה שחוסכות המון עבודה ידנית, וכפי שניתן לראות בצד ימין, הם מאפשרים לא רק סימון של bounding boxes, אלא גם תיוג ברמת הפיקסל. כאן רואים בצד שמאל ובצד ימין את הממשקים האינטראקטיביים לתיוג וניתוח אותות ולתיוג קבצי אודיו. גם להם יש יכולות אוטומציה. למטה, זהו האפ שהתווסף בגרסה האחרונה עבור תיוג ידני או חצי אוטומטי של ענני נקודות ליידר. אנחנו כל הזמן משפרים את היכולת של MATLAB להתממשק עם סביבות Deep Learning אחרות, על מנת לאפשר למשתמשים להחליף בקלות מודלים בינן לבינה. לפני כ3.5 שנים הוספנו את האימפורטר ל-TensorFlow Keras, ולפני כ3 שנים הוספנו תמיכה בפורמט ONNX, שהוא פורמט שיתוף רשתות בין סביבות Deep Learning שונות. ככה ניתן לקחת רשת שנבנתה למשל בסביבת PyTorch, ולהכניס אותה בקלות לתוך MATLAB, ומהרגע שהיא במטלאב אפשר לעשות איתה כל דבר שאפשר לעשות עם רשת שמלכתחילה נכתבה בעזרת מטלאב. כלומר, אפשר להכניס אותה ל-Deep Network Designer ולעשות לה Transfer Learning, אפשר להמיר אותה בצורה אוטומטית לקוד אמבדד יעיל, וכו' וכו'. היכולת הזו בעצם פותחת בפני משתמשי מטלאב גישה להמון המון מודלים. בכיוון ההפוך, אפשר לקחת רשת שנבנתה בעזרת מטלאב, ושוב, עם פקודה אחת, לשמור אותה בפורמט ONNX ולקרוא לה למשל מתוך סביבת TensorFlow. בשקף הקודם הזכרתי את הנושא של המרה אוטומטית של רשת מאומנת לקוד אמבדד יעיל, אז בנוגע לזה, בגרסאות האחרונות נוספו עוד ועוד יכולות שמאפשרות ליצור בצורה מהירה קוד C++, CUDA ואפילו HDL מתוך הרשתות שלכם. בעזרת היכולות האלה, אפשר לקחת רשת שנבנתה במטלאב והוכנסה אל מטלאב מתוך סביבת Deep Learning אחרת, ולהוריד אותה בצורה אוטומטית ל-CPU של אינטל או לפלטפורמה של ARM, או כרטיס רוסברי פייזול. אפשר לבצע אינפרנס על GPU של NVIDIA כמו Jetson, ומהגרסה האחרונה גם אפשר להריץ את הרשת על FPGA או System on Chip של Xilinx או Intel. כדי לטרגט כאלה רכיבים דלי אספק וזיכרון, אפשר לעזר בממשק הקוונטיזציה שנוסף לפני כשנה, ה-Deep Network Quantizer, שעוזר לוודא שאנחנו לא חורגים מדרישות הדיוק הרצויות. כמובן שפרט לאפשרויות שרואים כעת על המסך, אפשר גם לקמפל את הרשת המאומנת ולשלוח אותה לבצע אינפרנס על איזשהו דסקטופ אחר, או איזה סרבר מקומי או בענן וכו'. Deep Learning יכול להפוך מהר מאוד לסוג של black box, אם אין נגישות לשיטות שיכולות להסביר מה בדיוק קורה ברשת. MATLAB תמיד הצטיינה בכלי הניתוח והוויזואליזציה שלה, והאמירה הזו רלוונטית גם לתחום ה-Deep Learning, בו כל הזמן נוספות עוד ועוד יכולות בהקשר הזה. די בהתחלה היו זמינות יכולות של חישוב האקטיבציות בערוצים השונים בשכבות השונות, וייצור של Deep Dream Images, כדי להבין אילו פיצ'רים הרשת למדה. לפני כ2 שנים נוספה גם טכניקת Class Activation Mapping, שמאפשרת לחקור ולהסביר את הפרדיקציות של רשתות. קצת אחריה נוספה גם תמיכה בניתוח של Occlusion Sensitivity, שמאפשר לבחון כיצד תוצאות הקלסיפיקציה משתנות כתוצאה מהסתרות של אזורים מסוימים. ובגרסה האחרונה, ליכולות הוויזואליזציה העשירות של סביבת מטלה בתחום הלמידה העמוקה, נוספה אפשרות להשתמש באלגוריתם LIME, על מנת למפות את האזורים בתמונת הקלט שמשפיעים יותר מאחרים על הפלט של רשת סיווג. בגרסה האחרונה נוספה תמיכה בביצוע למידה עמוקה בתוך סביבת סימולינק שלורן דיברה עליה קודם, אותה סביבה גרפית אינטראקטיבית למידול, סימולציה וניתוח של מערכות דינמיות שיושבת על MATLAB. אז יש כעת בלוקים של סימולינק שאפשר בעזרתם לבצע סיווג של תמונה באמצעות רשת מאומנת, או לבצע חיזוי של תגובה של רשת מאומנת. זה מקל על שילוב של רכיבי למידה עמוקה בתוך מערכת הממודלת בסימולינק, מה שמאפשר לבצע סימולציה ובדיקות של הרכיבים האלה ברמת המערכת המלאה בסביבת סימולינק, שיכולה לכלול רכיבים ממגוון תחומים אחרים, כמו מערכות בקרה, מודלים פיזיקליים של מערכות מכניות או חשמליות וכו'. וכמובן שאת המודל הסימולינקי אפשר להמיר בצורה אוטומטית לקוד אמבדד יעיל. בדקות האחרונות סקרנו די הרבה חידושים מהשנים האחרונות בתחום הלמידה העמוקה בסביבת MATLAB, אבל יש עוד המון דברים שמופיעים על המסך שלא הספקנו לדבר עליהם, ויש עוד הרבה יותר דברים שאפילו לא מופיעים כרגע על המסך.
למשל, לא מוזכרים פה שיפורים המתמשכים מגרסה לגרסה במהירויות האימון והאינפרנס במטלאב, שמאפשרת שימוש נוח במשאבי מחשוב שונים על מנת להאיץ את החישובים, משאבים כמו מספר כרטיסי מסך, תחנות עבודה חזקות, חוות מחשבים וענן. השיפורים המתמשכים בביצועים הם אלה שגורמים לכך שמטלאב שומרת על המעמד שלה בתור סביבה מאוד מהירה בהשוואה לסביבות מבוססות פייתון. כמה מילים על חידושים בתחום ה-Reinforcement Learning. לפני כשנתיים שוחרר ה-Reinforcement Learning Toolbox, כלי לתכנון ואימון פוליסיז בעזרת אלגוריתמי Reinforcement Learning עבור בקרים ומערכות קבלה החלטה אוטונומיות. הכלי הזה מאפשר למדל את הסביבה עם MATLAB וסימולינק, להשתמש באלגוריתמים שמגיעים איתו או לפתח אלגוריתמים משלכם, להשתמש בדיפ לרנינג כדי לתכנן פוליסיז, להשתמש בקלות בכל מיני חומרות כדי להאיץ את תהליך האימון, ובסופו של דבר לבצע דיפלוימנט למגוון טארגטס. מאז שהכלי שוחרר נוספו לו עוד ועוד יכולות. למשל, לפני כשנה וחצי נוספה בו תמיכה בהרצה של מספר סימולציות של אייג'נט בו זמנית, כדי לבצע וריפיקציה לפוליסיז מאומנות. מלפני כחצי שנה, ניתן ליצור סוכנים עם מבנה ברירת מחדל של Neural Networks עבור האקטור והקריטיק, דבר שחוסך את הצורך לנצח פוליסיז בצורה ידנית. סוכני ברירת מחדל זמינים עבור מגוון סוכנים, כולל כאלה שנוספו בגרסאות האחרונות, כמו Soft Actor Critic שנכנס ב-R2020B ו-PPO ו-TT3 שנוספו לפניו. חידוש נוסף הוא שלפני כחצי שנה נוספה בכלי תמיכה באימון של מספר סוכנים בו זמנית באמצעות אותה סביבה בסימולינק. בדומה על Deep Learning, כמובן שגם על ביצוע של Reinforcement Learning בעזרת מטלאב וסימולינק יש תיעוד מעולה, יש מגוון סרטוני הדרכה ויש הרבה דוגמאות מוכנות. לפני שנסיים, חשוב להדגיש שגם בשנה הזאת צפויים שיפורים רבים בכלי המשין לרנינג, הדיפ לרנינג והרינפורסמנט לרנינג של מטוורקס. לורן, אולי תספרי קצת איך אפשר ללמוד עוד על יכולות ה-AI בסביבת מטלאב ולהתעדכן בכל החידושים? בכיף! יש המון מידע בבלוג שלנו, מטלאב ופאן, אנחנו מפרסמים פוסטים שסוקרים את החידושים בכלים השונים בכל גרסה. אפשר ללמוד גם בדרך הוויבינרים בעברית, סמינרים וכנסים שלנו, אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור מה האירועים החינמיים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו. אתם יכולים להתנסות בהנדזון החינמיים שלנו, יש לנו אחד בתחום המשין לרנינג ואחד בתחום הדיפ לרנינג, כל קורס כזה אמור לקחת לכם כשעתיים על מנת להשלים אותו, לא צריך רישיון מטלאב בשביל זה, וכל התכנים מועברים ומתורגלים דרך הדפדפן. יש סך הכל 8 קורסים חינמיים כאלה במגוון נושאים. יש קורסים יותר ארוכים ומעמיקים במרכז ההדרכה שלנו, וכמובן שאנחנו בסיסטמטיקס לרשותכם כל העת וגם עבור בחינת כלים ורכישה שלהם, סדנאות ומוקדות, שירותי ייעוץ ותמיכה טכנית. אפשר לפתוח קריאות תמיכה דרך הטלפון ודרך התופס באתר. תודה רבה.